כל, מי שלא שמע, יש משהו שקוראים לו הבנק החברתי. זו קבוצה של אנשים, שגם אני וגם ארי ועוד אנשים שותפים למיזם הזה, שלמעשה מנסים ליצור רשת של ארגונים ויוזמות לכלכלה אלטרנטיבית. לעשות משהו מאוד מאוד פרקטי עם מה שקיים. וקיימות המון אפשרויות ופתרונות, מנסים לחבר את הכל, זה לא פשוט, אבל זה אפשרי, מי שרוצה, אז שידבר איתה. דבר אחד. דבר שני, השבוע היה האקתון חברתי, לא יודע אם אתם יודעים מה זה האקתון, מה שפה זה טעימה, האקתון, בדרך כלל זה יומיים, שנסגרים באיזה מקום נחמד ויפה, היינו באוניברסיטת תל אביב, בספרייה ענקית ויפה וחדשה כזו, עם קיבוץ וזה, תמיד משיגים תקציבים לזה, אבל זה נחמד, יושבים יומיים שלמים, וחופרים שם בקבוצות עבודה, ויוצאים פתרונות. היה מדהים בסוף שבוע שהיה, לא היה סוף שבוע, רביעי חמישי האחרון, ואני אשמח לעשות עוד אחד כזה בנושא באמת פתרונות. זה למעשה חיבור בין אנשים מתחום החברה, כלכלה וטכנולוגיה. מי שרוצה שייצור איתי קשר, לדעתי צריך לעשות את הפרטים, נהיה בקשר, זה מה שחשוב.